בסוף הפרשה הקודמת, להבדיל, זו תורת הבהמה והעוף, וכל נפש החיה הרומסת במים, ולכל נפש השורצת על הארץ, להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל, ושם יכלה מיד פרשת השבוע, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, וטמאה שבעת ימים, כי מלידה דבותה תטמא. יש פירוש ידוע, שהגאון מווילנה אמר, יש עוד כמה שאמרו את זה, אבל הראשון נראה לי שאמר את זה הגר"א, נראה לי, לפי ידיעתי. הגמרא אומרת במסכת יומא שהיה פעם אישה מעוברת שביום הכיפורים הריחה ריח של אוכל, ואישה מעוברת שמריחה ריח של אוכל, אז צריך להגיד ליום הכיפורים היום. בלמוס. אם היא נרגעה, נרגעה. אם היא לא נרגעה, צריך להאכיל אותה, כי זה חודש שיש בו סכנה. מספרת הגמרא, האם הוא ברד שהריחה. באו לפני רבי, ואז רבי יהודה הנשיא אמר, לכו ותלחשו לה, תגידו לה, יום הכיפורים היום. לחשו לה, והיא נרגעה. ויצא ממנה רבי יוחנן. ואז רבי קרא עליו את הפסוק, בטרם אצורך בבטן ידעתיך. עוד כשהיית בבטן, אז ידעתי, הנה, זה הרי העובה, הוא מקשקש מבפנים. בא לו עכשיו איזה אוכל כזה וכזה. ברגע שלוחשים לו יום הכיפורים היום, והוא נרגע, סימן שהנשמה שלו נשמה גבוהה. הנה, הוא מבין את הערך של יום הכיפורים, אז הוא לא רצה לאכול. אומרת הגמרא, היה מקרה אחר שהעוברה הריחה, ובאו לפני רבי יוחנן, ורבי יוחנן אמר, תגידו לה, יום הכיפורים היום. וזה לא עזר, לחשו לה, יום הכיפורים. זה לא עוזר שום דבר. אומרת הגמרא, יצא ממנה שבתה יציר פרה. הוא היה גורם להפקיע את השערים, את המחירים של הפירות. היה עוצר פירות, ככה גורם למחסור בשוק. כשיש מחסור, מוציא, ואז הוא היה גורם להפקעת שערים. והחכמים אסרו את זה, בגמרא בבבא בתרא, מה תלמדו את זה בדף היומי. אסרו את זה. ואז שבתה יציר פרה, יצא ממנו. קרא עליו רבי יוחנן, זורו רשעים מרחם. אז הוא עוד מבטן של אמא שלו כבר היה רשע. אז אומר הגאון מווילנה, תראה, להבדיל בין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל. חיה, בלשון המשנה, זה יולדת. אז להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל, זה אחת שיולדת שאומרים לה, והיא נרגעת או לא נרגעת, מיד כתוב אישה כי תזריע וילדה זכר. תראה, יצא ממנה ולד, אבל השאלה היא איזה ולד. יצא ולד טוב או ולד לא טוב. ככה הפירוש הזה הוא פירוש ידוע. הייתי בסוף שרב מרדכי על אליהו, הוא שואל למה עשו סיום לא טוב, החיה שלא תאכל. הוא הסביר, כאילו, עלי שהיא לא אוכלת, אז כאילו זה יוצא מן רבי יוחנן. יפה מאוד. השבוע אבל הייתה לי עוד הערה על הפסוק הזה. בזכות הפירוש הזה. נסעתי השבוע, אז בדרך סיפר לי מישהו, קבלן, שאומר לי, נסעתי איתו ביום שלישי, אז הוא סיפר שביום שני הוא ישב עם איזה מפקד טייסת, אז אומר לי, בא איש, בעל עסקים, רציני, אז הם דיברו ביניהם, אז הם צריכים לכתוב איזה, לחתום על איזה עסקה מסוימת, אז בין הדברים, הוא אמר לו, זה הידיד שלי אמר לו, אמר לו איזה משהו מסוים, אמר לו, כן, זה האמונה שלי, אני מאמין שמה שמגיע לך אתה תקבל, מה שלא, הוא הזכיר לו אבל את העניין הזה של אמונה, והוא לא שומר תורה ומצוות, הבן אדם הוא איש שיחו, אז הוא אמר לו, אתה דבר איתי על אמונה, אני גם מאמין, אתה רוצה לשמוע מה האמונה שלי? אז הוא אומר לו, הוא התחתן, אומר לי, תשמע, בן אדם רציני, הבן אדם התחתן, ואחרי החתונה, אז אשתו, כל פעם שהייתה נפקדת, זה לא היה מחזיק מעמד. נפקדת, לא מחזיק מעמד. הוא סיפר לו שזה קרה כמה פעמים ככה, והיא, בר מינן, השם ישמור, הייתה אוכלת פירות ים. יש קצים ורמסים, בר מינן. אז היא קיבלה על עצמה, לא יודע, היה לה איזה הערה כזאת, שהיא מפסיקה לאכול את זה. והוא מספר שכשהיא הפסיקה, היא נפקדה, והשם פקד אותה. והיא לפקודת השנה, נולד לבן.
כנראה שבן אדם שוכח את הטובות שהקדוש ברוך הוא עושה לו, אז היא התחילה עוד הפעם, ירדה מהפסים, היא התחילה עוד הפעם לאכול, והוא מספר שהתינוק קיבל אלרגיה, מחלת עור, והם הסתובבו אצל טובי הפרופסורים, וכסף לא חסר להם, ולא נמצא תרופה למכתו. הבן אדם עם הנגע הזה, ואז הוא אומר, הם הגיעו לאיזה פרופסור, שעלה, והוא אמר לו, תראה, יש משהו נדיר מאוד, שאחד למיליון זה הרבה מדי, אבל התינוק שלכם מפתח אלרגיה לפירות ים. בלי לדעת בכלל מכל הסיפור הזה של האישה. אז הוא אמר, אתה רואה איך שהקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם, תראה איזה אחד על אחד מדויק, כל זמן שהיא הייתה אוכלת, הייתה תקועה, שיבר סגור. הפסיקה, הקדוש ברוך הוא נתן לה. התחילה עוד הפעם, פתאום איזה משהו, שזה נדיר מאוד, וזה רק למי שאוכל את זה, אומר, תראה מה זה. אז אני, כשהוא סיפר לי את זה, הפסיקה או לא? זה בדיוק. להבדיל בין התמה ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל, אישה כי תזריעה וילדה זכר. קודם כל, אדם צריך לקבל על עצמו חיזוק, לא לאכול מהדברים בר מינן. סיפר לי שבוע שעבר, אחי אמר לי, אמר לי, יש פה איזה חנות פיצה בירושלים, אמר לי, תלך אליו, תראה תעודה. תעודה, מאדרין. הוא אומר לי, בעל הפיצה בעצמו סיפר לי שהמשגיח כבר 3 חודשים לא מגיע לשם, אפילו את הצ'ק הוא אומר לו, תשלח לי בדואר. אז הוא אמר, אם לא שבעל הפיצה הוא באמת מקפיד ומפריש מפריש חלה ונזהר לו להכניס ירק לא טוב, אז איפה היה? זאת אומרת, תראה שהתעודה זה לא הלוחות מעשה אלוקים ממה. בן אדם צריך להקפיד. בדץ לו. בן אדם, זה אני לא רוצה להגיד, אבל בן אדם צריך להקפיד, בן אדם צריך להקפיד על משהו מכניס לפה. אנחנו אמנם דיברנו על זה, קראנו את זה בשבוע שעבר, אבל כבר דיברנו על זה היום. חזון נפרץ, זה ממש, אדם אוהב לאכול, לבריאות שיוכל, אבל אדם צריך להקפיד, להיזהר, לא להסתכל כל איזה נייר מקושקש יפה עם חותמת יפה, זהו, יוכלו ענבים ויסבאו. הרבה פעמים, אני יודע גם שהייתה תקופה מסוימת, שהייתי מפריש תרומות ומעשרות פה בהודעיה ולפני 6 שנים בערך, ופעם אחת אחרי שכבר הפרשתי תרומות ומעשרות כבר יצאתי עם הרכב, פתאום אני רואה את הטרקטור, זה שמביא את כל הסחורה שמגיע מהכתיף, התאילנדים כתפו עכשיו עוד פעם, חזרתי בחזרה עד היום זה ככה, ובאתי אליו, אמרתי לו, תגיד לי עכשיו יבוא מישהו, אתה משווק מהספרה הזאת? כן, על סמך החותמת שאני חתמתי לך שזה הפריש תרומות, אסור לך לעשות כזה דבר. אם אתה עושה כזה דבר, כל טוב שלום, אני לא יכול לקחת אחריות. אם אני מפריע, אם אני לוקח אחריות שפה יש תרומות ומעשרות, זה אומר שעד למחר לא יהיה כתיף, ואם כן, אז אתה לא משווק מכל מה שאתה כותף. אבל אם ההבנה הזאת היא לא ברורה, אז תדע לך, אתה יכול לחפש מישהו, אבל לא על סמך ה... עד היום זה קורה. זה בטח. צריך מאוד להיזהר. אדם צריך מאוד להיזהר. אחר כך, אחר איתה... אני מפריש כל הזמן. אני שואל אפילו את הבחור שלי שאומר לי, לא יודע, הוא היה, הוא לא יודע מה הוא עושה, לא יודע מה הוא עושה. אפילו לא זרים את זה. לא, צריך להיזהר. לא להתפעל בכל מה. הרב הזה, הרב הזה. אתם מכירים את הסיפור שאחד הלך, אומר לו, מה, תראה, יש לי פה תמונות של רבנים, הרב עובדיה ואיזה... אז הוא אמר לו, אם הרב עובדיה היה מוכר ואתה היית תלוי, התמונה שלך, אז הייתי קונה. אבל לבינתיים זה ההפך, הרב עובדיה ככה ואתה מוכר. מה זה אומר? הרב עובדיה זה תעודת כשרות בשבילך. בסדר, תמונה יפה. צריך מאוד להקפיד בדבר. לא נעים התותים בשבילך, לא הפרישו. שמה? אלה שמוכרים תותים. טוב. לא מתנובה. מפרשים בלי ברכה בבית. לא, זהו, כן. איזה בעיה בזה. אדם יהיה באור בשרו, עושה את הספחת ובערת. היה באור בשרו לנגע צרעת. הוא בא אל אהרון הכהן, לא אל אחד מבניו הכהנים. וראה הכהן את הנגע באור הבשר, ושיער בנגע הפך לבן, ומראה הנגע עמוק מאור בשרו, נגע צרעת הוא, וראה הוא הכהן וטימא אותו. כאן אנחנו נכנסים לדיני נגעים. הגמרא במסכת ערכין אומרת, על כמה דברים נגעים באים. הדבר המרכזי שמדברים כשמגיעים לפרשת תזריע המצורע,
זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו, והובא אל הכהן מצורע. הגמרא אומרת, למה נקרא שמו מצורע? מוציא שם רע. ככה המדרש אומר, מצורע מוציא שם רע. המצורע מוציא שם רע, לשון הרע, הכל. אז באמת, אדם לא מייחס חשיבות למילים שהוא מוציא מהפה. וזה מה שנותן לאדם שהוא תחיל לשרבט את הלשון, ולהתחיל ולדבר. כשאדם לא יודע מה החשיבות, מה הערך של המילה, אז מילה, מה? אז אני אמרתי על זה ככה, אז אמרתי על זה ככה. אבל צריך לדעת שברוחניות, אז ככל שהדבר הוא רוחני גדול יותר, אז כך גם ההקפדה היא בדבר גדול יותר. על חילול שבת לא נאמר דיני צרעת. הרמב"ן כאן כותב בפרשה שכל העניין הזה של צרעת, זה לא איזה חולי שבן אדם פתאום למה קיבל איזה דלקת, או זה משהו רוחני, זה משהו שאין לו הבנה לזה. איך פתאום נהיה צרעת? ממה? מה זה? בן אדם מתקרר? כשבן אדם מתקרר אז הוא נהיה חולה, מקבל שפעת. בן אדם לא נזהר, מקבל מצטנן. אבל מה, איך נהיה צרעת? איך המושג הזה? זה דבר רוחני. והדבר הרוחני זה כשאדם פוגע בערך הכי העליון שיש. הערך העליון שיש לאדם, מותר האדם מן הבהמה עין, חוץ מהנשמה. הנשמה זה הדבר, והיה האדם לנפש חיה זה הדיבור. ובדיבור אדם צריך לקדש אותו מאוד. לצערנו, היום בדור שלנו ממש צריך מאוד שמירה וזהירות. הדיבור הוא נהיה זול בעיני האנשים, לא רק על לשון הרע, גם על לקדש את המילים. לא, בן אדם הולך ולפעמים זה ממש כואב לשמוע מילים כאלו, ובשם ישמור איזה מילים, אנשים ככה זה משתחרך להם, מתגלגל להם מתחת הלשון. זה כל כך כואב לשמוע, ואדם צריך להרחיק את עצמו ממקום שהוא שומע מילים כאלו, שאדם יברח כמתחווה קשת. כי הגמרא אומרת שעל ניבול פה, אז הגמרא אומרת שמעמיקים לו גיהינום. אמר רב נחמן, גם מי ששומע ושותק. אז לפחות, אתה שומע מישהו, אתה יכול להגיד לו, שמור על הפה. אם אתה לא יכול להגיד לו כזה דבר, תברח ממנו, אל תעמוד לידו. אבל אל תביא את עצמך למצב כזה שאתה נמצא במקום שאתה שומע, ואתה ממשיך ו... רבי יוחנן הממיר היה אומר, פעם אחת הוא עבר בפולין ליד איזה תעלות של ביוב, והוא אומר, הוא כמעט מת מהריח. זה ריח. בר מינן, הנכד של מינן, לא יודע מה. לא יכול לעמוד ליד זה. הוא אומר, והוא לא יודע מה עשה שם בשביל שהיה צריך, תוך כדי שהוא בורח. הוא רואה פועלים, פולנים, יושבים שם עם בקבוקי וודקה, שתים בטף ובטט ביחד. הוא אומר, איך זה? אני לא יכול לעמוד פה רגע. הוא כמעט מת מהריח. ואלה יושבים פה, ושותים, ומדברים. הוא אומר, אתה יודע מה ההבדל? בן אדם שאין לו בכלל ערך לניקיון, אין לו שום כלום, אז הוא חי בתוך הביוב הזה, הוא יכול לשתות פה את הוודקה שלו, זה לא יזיז לו. אבל בן אדם שהגיע מבית מדרש, בן אדם שהגיע מבית נקי, אז הוא לא מסוגל להיות לכלוך. הלכלוך, כשבן אדם נחמן, הפועלים האלה, כשהם נמצאים שם ליד, הוא לא מרגיש בכלל. הדבר הכי גרוע שבן אדם נמצא ליד תעלת ביוב, הוא לא מרגיש שהוא נמצא ליד תעלת ביוב. זה הדבר הכי גרוע שיש. ולקדש את הדיבור, עד רבה, מרבה תורה, מרבה חיים, הבן ישחי כותב, זה משנה בפרקי אבות שנקרא בעזרת השם השבוע, ונשחי כותב שהכוח של הדיבור, בן אדם שמדבר, אז בשמיים קצבו סך מילים לבן אדם. לא נגיד 5 מיליארד, 8 מיליארד, יש סכום מסוים שבן אדם יכול לדבר. ברגע שבן אדם סיים את כל הזה, הסרט נגמר, כמו שפעם היה קלטות. כשמגיע לזה, זה קופץ. הכפתור קופץ, הנשמה עולה לבעלה. אבל בדברי תורה הוא אומר, מותר לך לדבר כמה שאתה רוצה, וזה לא, זה לא על החשבון. בדברי תורה זה לא על החשבון. אז ממילא יוצא שכשבן אדם מדבר דברי תורה, אז אין לו זמן לדבר דברים בטלים. בזמן הזה הוא היה יכול לדבר דברים בטלים. והוא לא דיבר. יוצא שבן אדם שמדבר דברי תורה, אז הוא מוסיף לעצמו עוד חיים. אז יראת השם תוסיף ימים. ושנות רשעים תקצורנה. הרשע מקצר לעצמו את החיים, כי הוא מדבר הרבה. פתאום אתה שומע פאק, הבן אדם הלך, נגמר, איך זה? נגמר לו הסרט, נגמרו המכסה של המילים, ואז הוא הלך. אבל מרבה תורה מרבה חיים, בן אדם שמרבה תורה אז הוא מרבה חיים. רבי חלפון היה אומר,
שלא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה, כי הגוף, גם אם יגיע הזמן, יגידו לו, תראו צריך לחיות 100 שנה, אבל אם יגיע הזמן והוא עדיין לא סיים את הדיבור שלו, אין מה לעשות, אתה צריך לתת לו עוד כמה שנים לחיות, שהוא יסיים את הזה שלו. לא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה, אין מה לעשות, צריך לתת לו לדבר. לכן זה, זה הכוח של הדיבור, רואים, הדיבור זה כוח עליון מאוד. יש, כשעובדים במנועים או שביבים מאוד עדינים, אז אמר לי מישהו, צריך לי, כשנכנסים לשם, זה מאוד סטרילי, זה אפילו גרגירי אבק אסור שיהיה שם, נקי נקי. הגרגיר אבק אחד זה אר, לא חשוב. אתה רואה מה זה? זה ממש ככה, ככל שהדבר הוא רוחני יותר, אז צריך מאוד לשמור עליו ולשמר אותו. האדם צריך להשתדל מאוד, להשתדל בדיבור הזה. אנחנו דיברנו על זה לפני כמה שנים, ואני אגיד את זה ממש בקצרה, כי הכוח הזה של הדיבור, בן אדם שמקדש אותו, אז הוא זוכה, הפרנסה שלו משתמרת. בן אדם שלא משמר את הכוח של הדיבור, דיברנו על זה בשנים שעברו, זה אחד מהמתכון לאבד את הפרנסה של הבן אדם, זה כשבן אדם, השם ישמור, לא שומר על קדושת הדיבור. אדם לא שומר, אז הוא עובד, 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 עובד קשה, גם החור שיוצא ממנו, מכל מה שיוצא לו, ממה שהוא מכניס, גם כן חור גדול. זה הכל תלוי בקדושת הדיבור, אדם צריך מאוד לקדש את זה, קדוש ברוך הוא יעזור לנו, נזכה בעזרת השם, לעשות את רצון השם באמת, קדוש ברוך הוא נזכה לחודש טוב ומבורך, מי שצריך ישועות ורפואות, יער, אני השם רופאיך, עזרת השם, נזכה לישועות ונחמות בקרוב, במהרה בימינו, אמן. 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 אמן